שקר בכותרת. מי שלא יחזור בתשובה ולא יקיים מצוות, ימחם על פני האדמה. ככה הם אומרים שאני אמרתי. הוצאתי את הקלטת שנקראת תנו גב למגב, זו הקלטת המקורית שהייתה לפני חיילי מגב בירושלים. דרך אגב, אני עומד להיות מוזמן עוד פעם, עוד מעט, על הפעם בחמתם. אבל הם כתבו כאילו אני הפחדתי את אנשי המגב. איומים! אני באתי בלי נשק, כן היו עם נשק. איזה איומים! למה מפקד המגב לא אמר כלום? כי ההרצאה הייתה 10. לא הייתה שום בעיה בהרצאה. אבל הם לא רוצים שישמע תורה בשום מקום. אז מפקד מגב אמר, תגידו מה אתם רוצים? וזמן הרב לדבר על ימים נוראים, לפני ראש השנה. אז על מה ידבר? חשבון? מתמטיקה? היסטוריה? על חרצופים? על חבורת הזבל מהטלוויזיה? על מה ידבר? רב מזמינים לדבר דברי תורה? לא. רב אסור לו לדבר על יהדות. יהדות זה אסור שישמע בבסיסי צהל. אסור שישמע יהדות במשטרה. אסור. למה אסור? לכנסיות לוקחים את החיילים? כן. למסגדים לוקחים את החיילים? כן. גם את הילדים שלכם בבתי ספר לוקחים למסגדים מנזרים בכנסיות. אבל לישיבות לא לוקחים אותם. אם אתה מעריך את כל הדתות, אתה אומר כולם בסדר, אוקיי. נתת להם להיכנס לפה, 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 גם לפה. לא. יהדות לא. רחמנא ליצלן, זה כפייה חילונית רשמי דרך משרד החינוך, מכניסים את זה בוורידים לילדים, ואחר כך אתם רואים מהתחלת הערב שאלות של כפירה, מסכנים, לא יודעים מי אמר כמה גיל העולם, מי אמר שיש בורא לעולם, מה היה לפני, מה היה אחרי, מה עם העבמים, מה עם הג'וקים, מה עם המקקים, מה קרה? כולם שואלים שאלות. מה, אתה לא יהודי? אף פעם לא נתקלת ביהדות, רק הערב? לא היה לך מקום לשאול רק שהגעת לפה? למה בית ספר לא לימדו אותך? מה המורה לתנ"ך לימד אותך? אחד העם שמשה רבנו היה חילוני. על ירובעם בן נבט כתוב בחוברת הזאת שמלמדים לבגרות, שירובעם בן נבט שחטא והחטיא את הרבים ועשה עגלים, עגלים כמו שעשו ישראל במדבר ונענשו עגל, עשה עגלים, מה כותבים במבחנים של הבגרות? שהוא היה הראשון שעשה רפורמה בעם ישראל, הרפורמי הראשון. אז תכתבו לפחות אם הוא רפורמי, שהתורה קורא לו חוטא ומחטיא. בסדר, הוא היה רפורמי. אבל מה זה רפורמי? שווה חוטא ומחטיא. אז איך אתם מכניסים היום רבנים ורבניות רפורמיות לבתי ספר? לי אסור לדבר בבית ספר חילוני. אסור. אני יהודי. אני אומר את התורה. אבל רבנית רפורמית מותר לה לבוא לתת הרצאה לפני ימים נוראים. בבית ספר ביפו הגיעה רבנית רפורמית שנה שעברה לבית ספר לתת להם דברי חיזוק לקראת ראש השנה. היא באה בפריצות שאין כדוגמתה, עמדה לפני התלמידים והיא אמרה להם, בין הדברים, יש לי קלטת ושכתוב של החומר שלה, בין הדברים היא אמרה לילדים כך,
מאלף אלול כבר חודש לפני זה, אנחנו מתחילים מה שנקרא לומר סליחות. עכשיו, העניין הזה של הסליחות, שוב פעם, אם אתה מגיע לבית הכנסת ואתה פותח איזה טקסט וקורא לנדול והולך הביתה, אז מה עשית? אבל מה שאתה קורא צריך להשפיע עליך. לכן חלק מהחידושים של התנועות הליברליות ביהדות היו גם להחליף קצת טקסטים. שאם אנשים קוראים טקסטים בשפה של ימי הביניים שהם לא מבינים בכלל מה הם קוראים, אז מה המשמעות שהם באים לאיזה סליחות או משהו? אם הם קוראים משהו שהם בכלל לא מבינים. אבל אם אנחנו נשים להם שם טקסטים של תפילה או של סליחה, של לאה גולדברג או של מרטין בובר או של הוגי דעות ומשוררים מודרניים יותר בשפה שלנו, אז הם יבינו מה קורה שם. מי אמר שפייטן שכתב תפילה בימי הביניים והטקסט שלו נכנס לסידור אז, זה פחות או זה יותר סליחה מה שאיזה טקסט תפילה נהדר שכתב ואני יודעת מי נתן אלתרמן? מי אמר על זה? זה בסדר על פי משרד החינוך, היא בסדר, היא נורמלית, היא רבנית, היא תיכנס, היא תלמד את ילדי ישראל. אני לא. אתם מסכימים עם זה, כן או לא? לא. לא שמעתי. עוד פעם, כן או לא? לא. אז מה עושים? קודם כל אנחנו נעניש אותם. אנחנו מחליטים לבדוק את הספרים, ואם הדברים הם כאלה, אנחנו לא רוצים בית ספר כזה של יהודים. אנחנו רוצים בית ספר אמיתי של יהודים. נעביר את הילדים שלנו למוסדות של תורה, שמורי ההוראה שלהם הם גדולי ישראל בכל הדורות. אנחנו מאמינים ואנחנו מחזיקים ממשה רבנו, מיהושע בן נון, מרבי שמעון בר יוחאי, מרבי מאיר בעל הנס, אנחנו מחזיקים מהרמב״ם ומרשי, אנחנו מחזיקים מהארי הקדוש, אנחנו מחזיקים מגדולי תורה של עם ישראל. ואנחנו לא מחזיקים, לא משריד, ולא משולי, ולא מרובינשטיין, ולא מחבריהם. זאת אומרת, אנחנו צריכים להחליט, אם אנחנו רוצים שהילדים שלנו ילכו בדרך האמיתית של עם ישראל האמיתי, אין ברירה. הם לא רוצים לתת את היהדות כמו שהיא במקור, אנחנו נעבור למקור, ושם נזכה את הילדים שלנו לגדול בחינוך הטוב ביותר שיש היום בכל העולם כולו.